שתי דתות בצל החורבן, מספרים כנראה לא הצד החזק שלי, אני מקווה שאתם עוקבים. אנחנו כמה מילות הקדמה, ועל הסדרה באופן כללי ועל ההרצאה של היום. שמי מיכל בראשות סיגל, אני מרצה בחוג למחשבת ישראל באוניברסיטת בן גוריון שבנגב, מלמדת תלמוד, ועוסקת בקשר שבין יהודים ונוצרים במאות הראשונות לספירה. הסדרת ההרצאות הזו היא סדרת הרצאות שכל הרצאה עומדת בנפרד, אבל יש לה תמה כוללת שאנחנו תכף נדבר עליה, ונמקם באמת את ההרצאה שלנו על הציר הזאת, על הציר הזה, על התמה הכוללת של סדרת ההרצאות. כמה מילים טכניות, סליחה למי ששומע את זה בכל בוקר מחדש, אני לא יכולה לקרוא צ'אטים בזמן ההרצאה, זה מפריע לי לקשב, אבל היום שיר לצידי, והיא אוספת את השאלות שלכם מבין הצ'אטים, ושולחת לי לוואטסאפ, ובסוף ההרצאה יהיו לי כמה דקות לנסות לענות על כמה שאלות, אבל גם אם אני לא מספיקה להגיע לשאלות שלכם, אני קוראת את השאלות שלכם, אני נשארת בסוף ההרצאה וקוראת את הכל, וגם את הדברים, אני צריכה לעצור ולומר תודה רבה לכל הפידבקים הבאמת חמים, זה מחמם את הלב, אתם לא מבינים כמה לשמוע שאתם נהנים, ומה התחושות שלכם והרגשות שלכם לגבי הטקסטים שאנחנו לומדים יחד. אני תמיד אומרת שזו חוויה קצת מוזרה, הזום הזה שאני מדברת לעצמי, ואני לא יודעת איך זה מתקבל בצד שלכם, אז תודה רבה לכם, זה באמת מאוד מרגש. בנוסף, השקופית הראשונה שאני אציג היום ובכל יום, אני שמה את כתובת המייל שלי, ואתם מוזמנים לכתוב אליי ולבקש חומרי קריאה נוספים או שאלות נוספות. אני מאוד שמחה לענות, לוקח לי קצת זמן, אני בתקופה מאוד עמוסה, אבל אני מגיעה בסוף לשאלות, ואני באמת מזמינה אתכם לכתוב לי אם אתם מרגישים את הצורך ושלא קיבלתם מענה לזמן ההרצאה. דבר אחרון, קיבלתי הודעה הבוקר ממישהו שההרצאות הראשונות של הסדרה הזו כבר עלו לאתר בית אביחי, אני חושב ששתי ההרצאות הראשונות בסדרה, וגם לאתר היוטיוב, אז אתם מוזמנים להשלים, אם מתחשק לכם, את ההרצאות הקודמות, וגם ההרצאות כמובן האלו, כל הסדרה תעלה בסוף ליוטיוב ולאתר בית אביחי, אז אתם מוזמנים להשלים אותם, כמו גם ההרצאות בסדרה הקודמת, שעסקה בהיפרדות הדרכים. זהו, נתחיל. אז אני אשתף מסך. אוקיי, אז מה אנחנו עושים היום? היום אנחנו ממשיכים בהרצאה שהיא חלק מההרצאה שעוסקת במוטיב חורבן. עכשיו, חורבן זה ה-catch phrase, המונח שבחרתי להתרכז בו, בגלל שאנחנו נמצאים בימי בין המצרים, זאת אומרת מי"ז בתמוז, ועד תשעה באב, אבל כשאני מדברת על חורבן, אני לא עוסקת דווקא בחורבן בית המקדש, אלא אני מדברת על למעשה הנחיתות או ההפסד או הקשיים שקבוצה דתית אחת חובה, כמו חורבן בית המקדש, אבל לא רק, ואיך זה משפיע על היווצרות ויצירת תיאולוגיות הדתיות זו לצד זו, אצל שתי הקבוצות הדתיות בשלהי העת העתיקה, היהודים והנוצרים, כאשר היהדות הרבנית מתגבשת לצד הנצרות החדשה שעולה על במת ההיסטוריה, ושתי הדתות האלה עומדות זו לצד זו, ובעצם השאלה שאני עוסקת בסדרת ההרצאות הזו, כל פעם אנחנו עוסקים במחבר אחר, מחבר נוצרי אחר, זה בעצם איך קבוצות מנצלות או מסתכלות על ההיסטוריה כדי להצדיק את עצמם ואת עצמם ביחס לקבוצה השנייה. זאת השאלה שבעצם מעסיקה אותי בכל סדרת ההרצאות הזאת, ואני בוחרת לכם בכל הרצאה מספר פסקאות מכתבים של כותב כזה או אחר שעוסקים בעניין הזה, בין אם זה היהודים שמסתכלים על הקשיים של הנוצרים, בין אם זה נוצרים שמסתכלים על הקשיים של היהודים, התחלנו בחורבן בית המקדש, אבל לאו דווקא, דיברנו על ישו, העובדה שישו נרדף וכולי, דיברנו אתמול על הפרהת ועל הרדיפות של הנוצרים באימפריה הפרסית, היום אנחנו חוזרים לרדיפות של יהודים, אבל בעצם אני אתן לכם את השורה התחתונה, כי אני לא מסתירה אותה מכם, בעצם מה שאני מנסה להראות זה שרטוריקה דתית, רטוריקה תיאולוגית, היא מאוד דומה. קבוצות מסתכלות על ההיסטוריה ומנסות להבין מה אלוהים רוצה מאיתנו. מאחר ואלוהים לא מתקשר בצורה ישירה לרוב האנשים,
אז האנושות אימצה לעצמה בצורה מאוד טבעית תפיסה שבה ההיסטוריה תעיד לנו על מי צודק. על פי המצב ההיסטורי אנחנו ניקח את האירועים שקורים, ואנחנו ננתח אותם כדי להצדיק תפיסת עולם דתית, תיאולוגית, או להקטין תפיסת עולם של קבוצה אחרת. ומכאן אנחנו רואים ממש קו מנחה בכל הטקסטים שאני מביאה, שבו קבוצה דתית אחת משתמשת בנחיתות של הקבוצה השנייה, במצב ההיסטורי הקשה, בדרך כלל רדיפות, או חורבן, או, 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 או כישלון, כדי להצדיק את עצמה כזו שצודקת, בניגוד לקבוצה השנייה, ומהצד השני, את התגובה של אותה קבוצה שנמצאת בעמדת חיסרון, כדי להגן על עצמה כנגד הטענות האלה. וזה בעצם אני רוצה להראות, אני מנסה להראות א', שהרטוריקה מאוד דומה, כל קבוצה שהיא נמצאת בגובה, נהנית להסתכל על הקבוצה שנמוכה מלמעלה, זה אחד, ושתיים, זה שכל המכניקה הזאת של הסתכלות על ההיסטוריה היא כמובן תלוית הסתכלות, וזה את העניין של החורבן היהודי ובהיסטוריה ובריפות יהודית בקונטקסט הרחב יותר. אז זה בעצם מה שאנחנו הולכים לעשות היום, והיום אנחנו פונים חזרה אל היהודים, ואנחנו הולכים לעסוק בכותב, אני לא יודעת אם שמתם לב, אני מסדרת את זה, מנסה לסדר את זה גם כרונולוגית, את סדרת ההרצאות, אם התחלנו במאה השנייה לספירה, היום אנחנו כבר נכנסים היטב לתוך החצי השני של המאה הרביעית לספירה, אפילו תחילת המאה החמישית לספירה, והמצב ההיסטורי משתנה, ואנחנו הולכים לקרוא כותב בשם אוגוסטינוס. אם התחלנו את סדרת ההרצאות הזאת ביום חמישי, שעבר בטקסט שעסק ממש בנצרות המתגבשת שרק מתחילה, וככה נאבקת על קיומה ונאבקת על הצדקתה, כשאנחנו מגיעים לאוגוסטינוס צריך לזכור שבתחילת המאה הרביעית הספירה קורה מאורע היסטורי מאוד מאוד חשוב, קונסטנטינוס הקיסר הרומאי הופך את הנצרות להיות דת חוקית, זה קורה מכיוון שהנצרות צוברת עוד ועוד ועוד כוח ועוד תאוצה, אגב מאוד מהר, זו דת שמצליחה מאוד מאוד מהר, ובשלב הזה, כאשר הוא מחליט לעשות את זה בתחילת המאה הרביעית, זה מאוד ברור שזו החלטה כדאית מאוד מבחינתו, מכל מיני שיקולים פוליטיים ואחרים, והוא הופך את הנצרות להיות הדת הרשמית של האימפריה הרומית, ובעצם מנצר את האימפריה הרומית, ואוגוסטינוס כבר חי בעולם כזה, זאת אומרת, הנצרות ניצחה, על במת ההיסטוריה, ניצחון גורף, סוחף, ואוגוסטינוס פונה להסתכל על סוגיית היהודים. בכל הטקסטים שקראנו בארצות האחרונות, ניסיתי להראות לכם שבעצם הכתבים הנוצרים נותנים לי מידע שספרות חז"ל לבדה לא נותנת לי, או לפחות בינתיים עוד לא נותנת לי, עד שלא המחקר לא יצליח לגלות ממצאים אחרים. הכותבים הנוצרים מצטטים טענות יהודיות, דיברנו על הערך ההיסטורי של הטענות האלה, אבל הם בעצם נותנים לי שיקוף של המערכת יחסים בין הנוצרים והיהודים, וגם כאן במקרה של אוגוסטינוס. אז מי היה אוגוסטינוס? אחד מאבות הכנסייה החשובים ביותר, בכלל אין מה לתאר כמה הוא היה חשוב. הוא נולד בצפון אפריקה, שוב מהמשפחות שהיה להם כסף לחנך את הילדים שלהם, משפחות העילית, למד רטוריקה ופילוסופיה, חי באלג'יריה, כן, בהיפו, אחד באמת מהדמויות המרכזיות בעיצוב הדמות, וגם כותב מאוד מאוד פורה. כתב ספר בשם בידויים, שזה ספר ככה אוטוביוגרפי, עיר האלוהית שמנסה להגן על הנוצרים מטענות... אוגוסטינוס היה כותב פורה במיוחד וכותב מספר טקסטים מאוד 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 חשובים לתולדות הכנסייה והרטוריקה של הכנסייה, ואנחנו הולכים באמת לקרוא כמה מכתביו לגבי היהודים. אז כותב, אגב, החיבור הזה שממנו אני מצטטת עכשיו, זה חיבור נגד פאוסטום, זה חיבור שעוסק על הגנה על הנצרות מפני מתקפה של קבוצה שנקראת מניקאים, לא ניכנס כרגע לזה, אבל הוא מדבר לא מעט גם על התקפות היהודים. ומה שמעניין אצל אוגוסטינוס, וזה באמת כותב שהוא קריטי מאוד מבחינה היסטורית, ותכף אנחנו גם נסביר למה, מכיוון היו השלכות מאוד מאוד חשובות וקריטיות לדברים שלו, להיסטוריה היהודית, ותכף נסביר למה. אז אוגוסטינוס,
כאן השיב השליח עצמו. רגע, דקה, אני... כשהוא מדבר על פאולוס בעצמו, והוא מדבר על ישו בעצמו, אז הוא אומר ככה, כאשר דיבר על יתרונות היהודים, הזכיר זאת כי להם ניתן החוק. ישו בעצמו מדבר על החוק, על המצוות המעשיות שניתנו בתורה, כיתרון ליהודים, אומר אוגוסטינוס. אם החוק היה גרוע, השליח, ישו, לא היה מתייחס אליו בשבחו את היהודים. אומר לנו אוגוסטינוס, ישו בבשורות משבח את המצוות של המעשיות של התורה. יש לנו בכמה מקומות שישו מדבר על מצוות התורה, ואומר, לא באתי לבטל אפילו מעט ממצוות התורה המעשיות. ואומר אוגוסטינוס, אגב, נגד טענות מניקאיות, שהחוק בתורה, המצוות המעשיות, הן לא גרועות, הן לא דברים רעים. כי עובדה, ישו משבח אותם. ויתרה מזאת, אם המשיח לא היה מנובה על ידי החוק, האדון עצמו לא היה אומר, צריך, הדברים יתקיימו אודותיי. אומר אוגוסטינוס, טענה נוספת, ישו בעצמו זקוק לפסוקי הברית הישנה, כי הברית הישנה למעשה חוזה את חייו, חוזה את עובדה שהוא הולך להיות ישו המשיח. ואומר, מכך, אוגוסטינוס צריך להבין שהברית הישנה לא צריך לבטל אותה. אולי אתם זוכרים שבאחת ההרצאות הקודמות ראינו כותב שכותב קצת אחרת בארנבא. אבל במקרה הזה אוגוסטינוס אומר, אני לא רוצה לבטל את החשיבות של המצוות לזמנם, ואפילו ישו אומר את זה. מה הבעיה ביהודים? ומה הבעיה בחוק של המצוות? שישו טוען שהם קוראים את משה, קוראים את משה, הכוונה היא קוראים את החומש, היא מסווה על ליבם. ופה צריך לעצור שנייה ולהסביר, שאצל הנצרות ממש כמעט מרשותה, אנחנו רואים מין קריאה אלגורית של המסווה שמשה שם על פניו כאשר הוא יורד למטה. התורה מספרת לנו שהיה קרן אור פניו מהמפגש עם אלוהים, ולכן משה נאלץ לשים מין מסווה על הפנים שלו כדי לא לסנבר, כדי לא להרוג למעשה את האנשים שבאים לשמוע את מה שיש לו לומר. הנצרות הקדומה קוראת את זה למעשה בצורה אלגורית, שהיהודים למעשה יש להם איזה מסווה שמפריע להם לראות את האמת. והבעיה בתורה היא לא התורה, הבעיה היא בדרך שבה היהודים קוראים את התורה, שהם לא מבינים שהם קוראים את זה עם מבט שהוא מוסתר, מבט מופרע, כן? שיש הפרעות שמפריעות להם. מה הם לא הבינו? שהמסווה מונע מהם להבין את משה, והוא לא יילקח מהם עד שיפנו למשיח. זאת אומרת, אתם עד שלא תקבלו על עצמכם את האמונה בישו, ההסתכלות שלכם על הברית הישנה ועל המצוות היא למעשה הסתכלות לא נכונה, הסתכלות שהיא חלקית, שהיא מופרעת על ידי המסווה הזה, וזה נורא חשוב. שימו לב מה אוגוסטינוס עושה כאן, בניגוד לטקסטים אחרים, אוגוסטינוס נותן לגיטימציה לשלב של הברית הישנה. היה צורך במצוות, היהודים קיבלו את התורה עם המצוות, והיה צורך לשעתו. מה הבעיה ביהודים? שהם לא הבינו את השלב שבו התקדמנו, עברנו את זה, כבר לא צריך את זה. עכשיו, אנחנו כבר, מי שעוקב אחריי בהרצאות הקודמות, יודע שזו טענה מעניינת, כי יכולנו ללכת גם בטענות אחרות, שמראש המצוות לא היו ראויות, מראש היה צריך להביא אותם אחרת. אוגוסטינוס הולך בכיוון אחר ואומר, לא, היה צריך את המצוות לשעתם, והן טובות, והברית הישנה היא דבר טוב. מה שהיהודים פספסו פה, את השלב שבו עברנו הלאה. ואז אומר אוגוסטינוס את הדבר הבא, והוא פונה דווקא לסיפור של קין והבל, נורא נהניתי אתמול כשהכנתי את המצגת לחפש תמונות של קין והבל, מאוד מאוד ככה אלימות לקשט את השקופית הזו, אבל בעצם פונה אוגוסטינוס לסיפור של קין והבל, ומנסה לפרש גם אותו אלגורית על הסיפור, על העניין הזה של העברת הברית הישנה לברית החדשה, העברת השלב, עברנו הלאה התקדמות, והוא קורא את זה על סיפור קין והבל, והוא אומר שבסיפור קין והבל, בוא נקרא, קורבן קין של פרי האדמה נדחה, בעוד שקורבן הכבשים של הבל והשומן שלו מתקבל.
אנחנו יודעים הרי שהסיפור של הרג הבל הוא על רקע העובדה שאחד, שניהם מביאים מנחה לאל, ורק מנחה אחת מתקבלת, זאת של הבל, ויוצרת קנאה אצל קין. ואוגוסטינוס קורא את זה בצורה אלגורית, מטאפורית, ומנסה להגיד, תראו, זה הסיפור של הברית הישנה בברית החדשה. הוא אומר ככה, כך אמורה האמונה של הברית החדשה המהללת את האל בחסד הבלתי מזיק, עדיפה על קיום המצוות הארציות של הברית הישנה. הברית הישנה עם המצוות המעשיות היא קורבן צמחוני של פרי אדמה, והיא נדחה. וקורבן הכבשים של הבל זאת הברית החדשה, וזה מה שהאל רוצה מאיתנו. ואז אומר אוגוסטינוס את המשפט הבא, שהוא משפט שהוא יהיה לו משמעות היסטורית קריטית, ותכף נדבר על זה. והוא אומר את המשפט הבא, שכן למרות שהיהודים צדקו בביצוע הדברים הללו, אני חוזרת שוב, היהודים צדקו בביצוע הדברים האלה, היהודים צדקו בקיום המצוות של הברית הישנה, במה הם אשמים, איפה הפשלה שלהם, איפה הם לא הבינו, הם היו אשמים באי אמונה בכך שלא לא הבחינו בין תקופת הברית החדשה כאשר הגיע המשיח, מימי הברית, כאשר ישו מופיע על במת ההיסטוריה, אנחנו צריכים לעבור שלב, להתקדם. היהודים לא הבינו את זה, הם לא התקדמו. ואומר אוגוסטינוס, אני רוצה שנתג, בוודאי שהוא תוקף את היהודים, שהם לא נמצאים במקום הטוב, אבל מצד שני, הוא גם נותן לגיטימציה לשלב הקודם שלהם. כותבת חוקרת בשם פולה פרדריקסון, חוקרת מבריקה שחוקרת את אוגוסטינוס והיהודים, והיא אומרת, מעטים המשפטים שהייתה להם השפעה היסטורית חשובה כמו המשפט הזה. כי למשמעות הזאת, למשפט הזה הייתה משמעות היסטורית מאוד מאוד ברורה. יש לגיטימציה לקיום של היהודים בעולם, ותכף נראה למה. אבל היא אומרת, פרדריקסון, אוגוסטינוס מסתכל על ההיסטוריה האנושית, הוא אומר, אנחנו עדיפים, אנחנו התקדמנו. אבל הייתה חשיבות גם לשלב הזה של קיום המצוות. אתם, אני מקווה שאתם זוכרים קצת טקסטים אחרים שראינו שלא נותנים את המקום הזה. אבל אוגוסטינוס, בגלל חשיבותו והדרך שבה הוא מסתכל על זה, יש לו חשיבות מאוד גדולה, ותכף נראה עכשיו מה זה אומר. ואז הוא מתקדם ואומר, על היהודים, ועכשיו הוא תוקף אותם. כעת, זאת אומרת, נתתי לגיטימציה למה שהם עשו בעבר סבבה, ואני חושב שזה היה חשוב, וכולנו צריכים לדעת שזה היה חשוב, אבל מה קורה עכשיו? עכשיו אנחנו בבעיה. אני רוצה לעצור שנייה ולהגיד, תראו, אוגוסטינוס הוא לא צדיק אוהב יהודים, חובב ותומך יהודים גדול, למרות שהתחתונה אולי לטובת היהודים. אוגוסטינוס מבקר מאוד את היהודים, ועכשיו נקרא את זה. אבל אני בעצם רוצה לשים דגש בעקבות פרדריקסון על העובדה שהטענה הזאת וסוג הטענה הזאת הייתה לה משמעות מאוד חשובה תיאולוגית. אבל כמובן שאוגוסטינוס חושב שהנצרות צודקת, זאת אומרת, היהודים פישלו בזה שהם לא התקדמו, אבל הם היו צריכים להתקדם. ואוגוסטינוס מאוד כועס, תראו מה הוא אומר. כעת, כשהם בורים בצדקתו של אלוהים, הם לא יודעים איך לעבוד את האל נכון. הם מבקשים להקים צדיקות משלהם, והחצופים האלה מה הם? גאים במצוות החוק. לא רק זה, הם מסתובבים בעולם, והם גאים שהם מקיימים מצוות. אוגוסטין מסתכל ואומר להם, מה עובר עליכם? אתם לא מבינים שכבר זה פסה? עברנו? והוא אומר, ואלה, הם גאים במצוות שלהם, במקום להיות מושפלים בגלל חטאיהם. הם לא הסתפקו. ובחפוף לחטא השולט בגופם, כדי לגרום להם לציית לו בתאוותיו, הם מעדו על אבן הנגף. והתלהבו בשנאה כלפי מי שהם התאבלו לראות שמעשיו מקובלים על ידי האל. אוגוסטינוס משקף לנו מציאות של פולמוס קשה בין היהודים לנוצרים, בשלב שאנחנו כבר יודעים, ותכף נקרא את זה במפורש אצל אוגוסטינוס, שהיהודים הם מושפלים בגלל חטאיהם. זהו, הנצרות ניצחה על בימת ההיסטוריה. היהודים הפסידו. ואומר אוגוסטינוס, והחברה האלה, במקום להבין שהם הפסידו, במקום להבין שהם למעשה, ופה אני מכניסה מונח נוסף, הם למעשה שלב קודם באבולוציה. היהודים הם למעשה
שלב, זה כמו שאנחנו הולכים, אתם יודעים, לגני חיות או חוקרות גורילות, הולכים לחקור גורילות בטבע או בגני חיות, ואנחנו מסתכלים עליהן, והגורילות הן נורא נורא חשובות, מכיוון שהן עוזרים לנו להבין את האבולוציה של המין האנושי, ואת השלב הקודם למעשה, או חוקרי, אני יודעת מה, נאנדרטלים, כן, האדם הקדמון, ואיך התקדמנו ממנו, אז כל השרידים האלה, מובנים וכולי, מסייעים לנו להבין את השלבים הקודמים שהובילו לשלב האבולוציוני שבו אנחנו נמצאים. אותו דבר עושה אוגוסטינוס, אותו מהלך דומה עושה אוגוסטינוס לגבי היהודים. היהודים צדקו לזמנם, אבל הם חשובים לנו הנוצרים, כי הם למעשה משקפים שלב קודם באבולוציה. אבל, אומר אוגוסטינוס, תבינו שאתם שלב פרימיטיבי, שלב קדום, ובמקום להבין את זה, שאנחנו המתקדמים ואתם משקפים איזו מציאות ישנה שאיננה רלוונטית יותר, אוגוסטינוס קולס אומר, החבר'ה האלה עפים על עצמם, הם גאים במצוות החוק, הם לא מרגישים מושפלים, הם לא מרגישים שהם שלב מוקדם, וזה מאוד מרגיז את אוגוסטינוס שאומר, התקדמנו, אתם צריכים להבין את זה. אבל לצד הקהל של אוגוסטינוס, ופה אני עוברת לטקסט אחר של אוגוסטינוס שנקרא עיר האלוהים, פה אני נכנסת באמת למה שפרדריקסון קוראת שלב מכריע בהיסטוריה האנושית, ובאמת צריך לעצור ולהגיד שהחוב של היהודים לאוגוסטינוס, החוב התיאולוגי והמעשי, הוא בדיוק בגלל המשפט הזה. אוגוסטינוס פה נותן, בפסקה שאני הולכת לקרוא עוד דקה, נותן בעצם תיאולוגיה נוצרית, שמסייעת למעשה בהצלת היהודים מהיסטוריה שהייתה יכולה להיגמר אחרת לגמרי. וחשיבותו של אוגוסטינוס היא עצומה, לאין ארוך, ובוא נקרא באמת מה הוא כותב ונבין. אומר אוגוסטינוס הדבר הזה, הוא לא הרג אותם. הוא, האלוהים, דאג שהיהודים יישארו על במת ההיסטוריה. הוא לא הכחיד אותם. יתרה מזאת, הוא לא נתן לה ידיעה שהם יהודים שתאבד בהם, לא רק שהם לא מתו היהודים, הם מסתובבים בעולם בידיעה שהם יהודים, זאת אומרת, הוא שמר עליהם כיהודים בהיסטוריה האנושית. למרות שיהודים הפסידו, בסוף המאה הרביעית לספירה, תחילת המאה החמישית לספירה, זה מאוד ברור שבאימפריה הרומית המתנצרת, היהודים הפסידו, הם קבוצת מיעוט, ואומר אוגוסטינוס, ושימו לב היסטוריה האנושית שמרה על היהודים. האל שמר אותם. ואני רוצה לדבר על החשיבות של למה לשמר אותם. אף כי הם נכבשו על ידי הרומאים. הנה הגענו לחורבן שלנו. למרות שהרומאים כבשו אותם והחריבו אותם ופיזרו אותם, ותכף נדבר על עניין הפיזור, הוא שמר אותם. והוא שמר אותם, פן ישכחו את חוק האל. והוא שמר אותם שומרי מצוות. מתנהלים עדיין על פי הברית הישנה, על פי השלב האבולוציוני הקודם. והוא פחד שהם יכחדו, ואז העדות שלהם לא תועיל. אני צריך אותם כי הם עדים. הם קבוצה שהיא עדות. היהודים, חשיבותם הוא בכך שהם עדים, בעין, כן, עדים לשלב אבולוציוני קדום. בדומה לגורילות שהם בסכנת הכחדה שאנחנו שומרים בגני חיות. ובדומה לאני יודעת מה שמורות אינדיאניות בארצות הברית, של הילידים הנייטיבס של ארצות הברית, ששומרים אותם בשמורות כדי לנסות להגן עליהם, היהודים הם למעשה שמורת טבע, שהחשיבות שלה לנצרות היא קריטית, כי הם עדות לשלב הקודם. את המשפטים הבאים של אוגוסטינוס, אך לא די בכך שיומר אל תהרוג אותם, פן לא ישכח סוף סוף את חוקיך, אלא אם כן נוסיף, תפזר אותם. זה עובד, הסיפור הזה של העדות. עובד רק אם הם קיימים, רק אם הם מקיימים מצוות, זאת אומרת, יהודים שיהפכו להיות נוצרים לא עוזרים לי, אני צריכה יהודים שישארו יהודים שומרי מצוות, ושהם לא ימותו. ודבר שלישי, ופה מוסיף אוגוסטינוס עוד משהו אחד, צריך לפזר אותם. היהודים עוזרים לנו כעדות לנצרות, רק אם הם מפוזרים בעולם. כי אם הם היו רק בארצה,
עם עדות כתבי הקודש, ולא כל מקום. ודאי הכנסייה של כל מקום לא הייתה יכולה שהם יהיו כעדים בין כל העמים לנבואות שנשלחו לפני כן בנוגע למשיח. אומר אוגוסטינוס, למה היהודים חשובים? היהודים הם חשובים כי הם נשאי הספר, הם עם הספר. הם נושאי הספר שהיא הברית החדשה, והם אלה שמעידים בעצם קיומם על עדות כתבי הקודש. אבל זה לא עובד אם היהודים נשארים בארץ ישראל, באיזה פינה, באיזה פרובינקיה מזרחית של האימפריה הרומית, זה לא עוזר. אנחנו צריכים שהם יהיו מפוזרים בכל העולם, אני שוב ממשיכה עם המטאפורה של גני חיות, אבל בגני חיות מפוזרים ברחבי העולם, הם צריך אותם שהם יהיו מפוזרים. לא חזקים מדי, לא רבים מדי, מושפלים, אומר אוגוסטינוס, חלילה שהם לא יעופו על עצמם ויהיו שחצנים ויסתובבו בגאווה, וחלילה ימשכו נוצרים אליהם וכו'. אבל אנחנו צריכים לשמר אותם בקרבנו, כי הם עדות לשלב האבולוציוני הקדום יותר בתיאולוגיה הנוצרית שסופה בברית החדשה ובביטול המצוות המעשיות. אבל החשיבות של היהודים זה שהם קיימים, שהם מקיימים מצוות, ושהם מפוזרים ברחבי העולם בינינו, שאנחנו רואים אותם. אני אעצור שנייה את השיתוף מסך, ואני אסכם את מה שאני רוצה להגיד. אומר לנו אוגוסטינוס את הדבר הבא. בהקשר לסדרת ההרצאות שאני מנסה להראות, אוגוסטינוס משתמש במצב ההיסטורי של הקבוצה הדתית הזו, במקרה הזה היהודים, ובמצב ההיסטורי של היהודים שהוא מצב לא טוב, היהודים הפסידו, היהודים מפוזרים ברחבי האימפריה הרומית, מי שניצח זה הנצרות על במת ההיסטוריה, ואוגוסטינוס מסתכל על הדבר הזה ואומר, זאת ההוכחה שאנחנו צדקנו. כי אנחנו ניצחנו. אבל, הוא לוקח את הצעד הקדימה ואומר, אנחנו זקוקים, למרות שניצחנו, ולמרות שאנחנו העליונים יותר, וההיסטוריה האנושית הוכיחה את זה, אנחנו זקוקים עדיין ליהודים. אנחנו צריכים שהם יסתובבו לנו פה בינינו, מקיימי מצוות, כי הם שומרים לנו, הם כאילו עדות של ספר חי, של השלב האבולוציוני הקודם, שזה הברית הישנה וקיום המצוות המעשיות. ואומרת פולה פרדריקסון את המשפט הבא, האמירה הזו הייתה לה השלכה להיסטוריה האנושית בצורה שאין בכלל לתאר אותה. מי יודע אם היהודים היו בכלל נשארים על במת ההיסטוריה אם הוא לא היה אומר את זה. אם לא הייתה כמה תיאולוגיה שהייתה אומרת, אוקיי, אנחנו צריכים לשמור על היהודים כזן נכחד, קט, מושפלים, מפוזרים, אבל אנחנו צריכים לשמור אותם, כי הם חשובים לנו כקבוצה נוצרית, הם חשובים לנו שהם יהיו בשטח. והמשפט, והתיאולוגיה הזאת, שאגב היא תיאולוגיה כמובן מאוד מעליבה למי שנמצא בקבוצה הזאת, ומאוד משפילה, ואוגוסטינוס הוא לא מאמת, מדהים, לא מאנשי שלומנו, אבל המשמעות המעשית של שמירת המיעוט הזה, הייתה להשלכה מעשית על ההיסטוריה האנושית מתקופתו ואילך. שהיהודים היו למעשה במעמד של קבוצה נכחדת מוגנת, ששמרו עליה, השפילו אותה, התעללו בה, אבל הגנו עליה. וחלק גדול מזה הייתה בגלל התיאולוגיה הזאת של אוגוסטינוס. ובעצם רציתי, אני מתקדמת בסדרת ההרצאות הזאת, למעשה, אם תשימו לב, שלב אחד קדימה. בעוד שדיברנו בהרצאות הקודמות על הצורך של קבוצות להשתמש במצב ההיסטורי כדי להקטין את הקבוצה השנייה, כדי לדחות אותה, כדי לבטל אותה, עכשיו אנחנו רואים שלב מתקדם יותר. אנחנו רואים את ההסתכלות על ההיסטוריה שוב כהוכחה לניצחון הנצרות, אבל שגם תיאולוגיות דתיות יש להן משמעויות גם כאשר הן למשל מצדיקות את השמירה על קבוצת המיעוט השנייה. זאת אומרת, הגענו לשלב אצל אוגוסטינוס כאשר שתי הדתות האלה מתגבשות אחת ליד השנייה, חיה אחת ליד השנייה, אבל התיאולוגיה הזאת למעשה עוזרת להציל יהודים, עוזרת להציל את הקבוצה הזאת, שוב, כאמור, במצב לא אידיאלי, אנחנו יודעים את ההיסטוריה האנושית, אנחנו יודעים את ההיסטוריה היהודית, אני לא מנסה לטעון פה שהיה כיף וסבבה ליהודים, אבל שמרו על קיומם בהיסטוריה האנושית בגלל התיאולוגיה הזאת שאמרה, אנחנו צריכים אותם בשבילנו, בשביל העלאת הקבוצה שלנו.
אני מסכמת כאן שוב את את אוגוסטינס על רקע ההרצאות הקודמות ועל רקע בעצם התמה שאני מנסה להעלות, שהמצב ההיסטורי הנמוך, הנחות של קבוצה אחת, היא משפיעה באופן ישיר ומיידי על הקבוצה המתקדמת יותר, החזקה יותר, העליונה יותר, והצורה ש... וכולם עושים את זה, ראינו שבוע אתמול שהיהודים עושים את זה כלפי הנוצרים באימפריה הפרסית, ראינו את זה במקומות אחרים, ובמקרה הזה הנוצרים עושים את זה כלפי היהודים בתקופתו של אוגוסטינוס. עד כאן ההרצאה של היום. אני עכשיו אפנה לשאלות, שוב סליחה, אני חושב שאנחנו קצת באיחור היום בגלל הבעיה הטכנית, בואו נראה איזה שאלות קיבלתי משיר. אם יש התגלות לישו, למה אנחנו צריכים את השלב הקודם היהודי? זאת שאלה טובה מאוד, ואני שמחה שאתם שואלים את זה, ואני יכולה לחדד עוד קצת. למה אוגוסטינוס צריך את הגורילות שלו? למה אוגוסטינוס צריך למעשה את היהודים עם שמירת המצוות שלהם? הם צריכים את זה מכיוון שאנחנו עוסקים פה בטקסט, שזאת הברית הישנה. הברית הישנה, הנצרות לא יכולה בלעדיה. הברית הישנה, ושם התחלתי את ההרצאה היום, היא למעשה, היא חשובה משתי סיבות. אחד, היא חשובה מכיוון שישו בעצמו מדבר על הברית הישנה כמשהו שהוא חשוב, משהו שהוא קריטי, ויתרה מזאת, הדרך שבה הנוצרות מראשיתה מסתמכת על הברית הישנה כדי להצדיק את ישו, כדי להצדיק את הברית החדשה, היא לא יכולה בלי הברית הישנה. הברית הישנה היא חלק מאוד מאוד חשוב מהברית החדשה. זה נכון שהתקדמנו, אבל היא מבשרת את בו של ישו, היא מבשרת את ההתפתחות התיאולוגית. הנוצרות צריכה את הברית הישנה. והיהודים למעשה הם נשאי הברית הישנה, בעצם קיומם ובעצם קיום המצוות שלהם ובעצם קיומם בעולם. ולכן אוגוסטינוס צריך את היהודים. זאת שאלה טובה, ואני שמחה שחידדתם את זה, כי באמת התחלתי בזה, אבל זה באמת העניין. אני רואה שחלקכם מתרגזים, ואני רוצה לעצור שנייה. אני היסטוריונית, אני מספרת מה כתבו עלינו, וזה לא כל כך נעים לקרוא, קוראים לזה סופרסיוניזם, כן, אנחנו לא רוצים לקרוא שמישהו חושב שהוא עליון עלינו, זה לא נעים, אבל אני מבקש מכם לעשות ככה, לנשום עמוק, ולקרוא את ההיסטוריה כפי שדרך העיניים של אוגוסטינוס, דרך העניין של הנוצרים והיהודים, במאות הראשונות לספירה, באמת יש לזה השלכות מעשיות על החיים שלנו, והן מאוד מאוד אמיתיות, ואני לא מזלזלת לרגע בזה, אבל כרגע אני מנסה בעצם כהיסטוריונית, להסתכל על המבט ההיסטורי, ואני מקווה שזה בכל זאת מחכים, גם אם זה לא נעים לשמוע, כהיסטוריונית, ובאמת הצד החיובי של זה, שגם אם התפיסה של אוגוסטינוס היא לא נעימה, היא בכל זאת עזרה להציל, את היהודים, ולקבוע תיאולוגיה ששמרה מקום לקיום היהודים גם בעולם נוצרי, שהולך והופך להיות כמובן נוצרי יותר ויותר. איך זה מסתדר עם כל ההיסטוריה של העברת היהודים על דתם ושל אינקוויזיציה? זה מסתדר, כי גם לצד זה שאנחנו צריכים אותם, יש לנו גם תפיסות אחרות, ויש לנו גם תפיסות שכן מנסות להעביר אותם, תמיד מנסים להעביר מקבוצה אחת לקבוצה שנייה, כולל את היהודים, וגם זה קרה כמובן בהיסטוריה, זה לצד זה, התהליכים הם תהליכים מקבילים, הם תהליכים שקורים במקביל, וכמובן הכל מאוד מורכב ותלוי מקום ותלוי זמן, אז גם זה קורה וגם זה קורה. טוב, אני מודה לכם מאוד על ההצטרפות שלכם היום, אני מקווה שאנחנו ניפגש מחר, בעצם להרצאה האחרונה בסדרה הזו, שמחתי מאוד שהצטרפתם אליי, וניפגש מחר, ויום טוב לכולם.